תפקידו של חתם ניירות ערך זה למעשה לעזור למשקיעים להנפיק ניירות ערך, להגיע לחוסכים ולתווך בין החוסכים לבין המשקיעים. כמו שיש מתווך דירות לצורך מציאה של דירות, גם כך יש חתם ניירות ערך שתפקידו זה לתווך בין המשקיעים לבין החוסכים. אם יש פה חברה עסקית שמעוניינת לגייס כספים והיא לא כל כך מכירה את רזי שוק ההון, את הסודות, איך בדיוק לבצע את המהלך הזה של ההנפקה, או באיזה מחירים ואיזה סוגי התחייבויות להנפיק, באיזה מחירים, אז היא למעשה לוקחת מישהו שהוא מומחה בתחום הזה, שהוא נקרא חתם, והחתם מסייע לחברה להגיע לחוסכים באמצעות קשרים, באמצעות מצגות, באמצעות כל מערך ההיכרות שיש לו עם שוק ההון. כדי להיות חתם ניירות ערך, יש צורך להיות רשום ברשות לניירות ערך ולקבל את אישורה להפעלת חברת חיתום. חברת חיתום, בגלל שיש ניגוד עניינים בין פעילות המשקיעים לבין פעילות החוסכים, או עשוי להיות ניגוד עניינים, אז החתם מחויב בכל מיני הוראות חוק שעליו לשמור כדי למנוע מצב של ניגוד עניינים, כמו למשל שחתם הוא לא יכול להיות בנק, או שהוא לא יכול להיות מנהל תיקים, כיוון שזה עשוי להיות חלק מניגודי העניינים בפעילות שלו בין החוסכים לבין המשקיעים. אז החתם גם מלבד זאת שהוא מתווך בין המשקיעים לבין החוסכים, הוא גם יכול להציע לחברות העסקיות שלהם הוא מגייס כסף, הוא יכול להציע להם שבמידה וניירות הערך שהם מציעים לחוסכים לא יימכרו בשוק, במחיר או בכמות שהם מעוניינים, הוא יכול להתחייב לרכוש את ניירות הערך מהם בזמן ההנפקה. אז הוא נותן להם מה שנקרא התחייבות חיתומית. התחייבות חיתומית זו התחייבות לרכוש את ניירות הערך שלא נמכרו בזמן ההנפקה לציבור, ואז ברגע שהחתם רוכש את ניירות הערך, למעשה הוא צריך לשים כסף, הוא צריך לקחת חלק מההון העצמי שלו ולרכוש ניירות ערך שלא בטוח שהוא יוכל אחר כך למכור ולהרוויח, ולכן יש פה איזה סוג של סיכון שהוא צריך לכלכל את מעשיו בתבונה. אז חתם ניירות ערך פועל בשוק הראשוני ותפקידו לתווך בין המשקיעים לבין החוסכים, והוא למעשה מביא את החברה לשוק ההון. הוא מכיר את החוסכים, הוא מכיר את החוסכים המוסדיים, את הגופים המוסדיים, הוא יודע מה הצרכים שלהם, הוא יודע את המחירים שנוח לגופים הגדולים האלה לקנות, ולפי זה הוא תופר את החליפה המתאימה לכל חברה שרוצה להנפיק.